אז איך אני יכולה לעזור לך? לעמוד בדרישות החוק להגשת תשובות מס עצמיות. כידוע לך, מאז תיקון 70 לחוק מיסוי מקרקעין, מוכר או רוכש שזכות מקרקעין בישראל, או מי שמוכר או רוכש מניות באיגוד מקרקעין, חייב להגיש דיווח, הן אם זה מרצונו החופשי, במכירה רעיונית או מכירה כפויה. הדיווח הזה חייב להיות מדויק. זו עבודה הדורשת ידע. זו עבודה הדורשת התמצאות ברכיבי השומה ובהליכי השומה. כלומר, הקושי הגדול לקבוע מהו יום המכירה, מהו יום הרכישה, מהו שווי הרכישה, אילו ניכויים ותוספות לכלול, איזה חלק שלהם, איזה מועדים, וכן הלאה, זה החשוב ביותר פה. אחר כך צריך להציב את הנתונים ולהתחיל לחשב פעולות חשבון פשוטות, ומקבלים את גובה המס. המס שיש לשלם. ולאחר מכן, הטפסים. הטופס הירוק, הטופס הכחול, הטופס הוורוד, הטופס תושב ישראל, הטופס תושב חוץ, טפסי שומה עצמית ועוד כהנה טפסים. המיומנות הנדרשת בעבודה הזו היא מפתח לתוצאה מצופה, ליעילות, וגם לא פחות חשוב מכך, לשמך הטוב. אז אני יכולה לעזור לך בכל זה. אני כל כך אוהבת את מה שאני עושה, אני אפילו מוכנה שנכנה את זה, איך לומר, דורית גבאי היא הסימולטור החושב שלך. מה שצריך לעשות הוא להגיע אליי, לעשות ולעזור שאבין את מהות העסקה על כל רובדיה, ואז אני חושבת ומסדרת לך את הנתונים, מפיקה לך שומות מס, שבח מסודרות. אנחנו יחד בודקים אותה, יחד מבררים שלא שכחנו משהו, שאין נתון או אפשרות שפספסנו על מנת להפחית את המס. מכאן ואילך נשאר לי למלא את הטפסים ולהכין לך אותם להגשה, כמייצג רשמי בעסקה. אני פה בשבילך.